שלום כולם, ושלום לג'ורג'יה, בבקשה. איך התחלתי בלעדייך? אז שלום לכולם ושלום לג'ורג'יה, כאן בועז פיילר וג'ורג'יה, עם התחזית האסטרולוגית היומית, ל-13 ביולי 2016. איזה יום יש לנו בשמיים. קודם כל הירח בעקרב, והוא צמוד ללילית. זה זמן שבו אנחנו, קודם כל, תמיד שהירח בעקרב, כל הצ'קרות התחתונות שלנו עובדות אובר טיים. וזה יכול לגעת במקומות כועסים, זה יכול לגעת במקומות חושניים, זה יכול לגעת בכל אותן המקומות הרגשיים והמיניים שמסתתרים לנו מתחת לפני השטח. ולפעמים אפילו מנהלים אותנו. אז כשהירח בעקרב צמוד ללילית, אנחנו יכולים להיות שובבים מהרגיל, ואנחנו יכולים למצוא את עצמנו עסוקים בהתנהגויות שהן או פחות חיוביות, או אולי קצת הרסניות אפילו, או לא לגמרי מודעות, או שהן כתוצאה מטראומות רגשיות, או סתם פיקצציות שיש לנו. וצריך לשים לב לזה, זה בסדר להיות שובבים, זה בסדר להיות חושניים ומיניים, כל עוד אנחנו לא פוגעים בעצמנו או באנשים אחרים בדרך. כל העניין הזה נהיה אפילו רגיש יותר, כי בשמיים מרקורי, שעוד שנייה נכנס לאריה, נמצא בצמידות לוונוס. יש המון תקשורת שאנחנו מעבירים ומקבלים כרגע במערכות יחסים, ושניהם נמצאים במרובה לג'ונו, שמדבר על הקומיטמנט, על ההתחייבות ארוכת הטווח שלנו במערכות יחסים. וונוס עצמה נכנסה היום לאריה. זה זמן שבו אנחנו צריכים יותר אהבה, מבקשים יותר אהבה, רוצים להיות במרכז הבמה, ורוצים לקחת את כל העניין הזה של מערכת יחסים, של אהבה, האינטראקציה הרגשית הזאת, כמקום שנעים לנו לשחק בו, כמקום שבו הלב שלנו יכול לעוף חופשי. ולכן, אם זה לא מתממש במערכות היחסים הראשוניות שלנו, אנחנו צריכים לשים לב שלא נחפש את זה במקום אחר מהר מדי, או שנזנח את המערכת שלנו העכשווית וניקח אותה כמובנת מאליו. אז זהו, רק לשים לב לדברים האלה. גם מרס, שכבר זז קדימה בשמיים, נמצא במצב של יוד לאורנוס וווסטה, זה מצב שאין לנו בו הרבה סבלנות, במיוחד לא בכל מה שנוגע לצרכים שלנו וליצרים שלנו. יש פה עניין עם דחיית סיפוקים. בסך הכל, מי שמצליח לדחות את הסיפוקים שלו היום, אשרי הוא, או אשריה, והדבר ישתלם לידיכם. אז תודה שהקשבתם, בשמי ובשם ג'ורג'יה, שיהיה לנו יום מאוד חיובי. כאן בועז פיילר, להתראות.